בסלון. וזה היה הסימן המוסכם שקבעתי, אני והבחורה שהזמינה אותי, שזה הרגע שבו אני כבר אמור לצאת ולהתחיל להופיע מול הבנות שמחכות לי. הלב שלי דופק בקצב מהיר, אני כבר לבוש בבגדי הופעה, אני רק בן 20. זאת הולכת להיות ההופעה הראשונה בחיי. זה היה רגע עוצמתי שאני בחיים לא אשכח, אבל היה שם עוד משהו, היה שם תחושה פנימית חזקה שאמרה לי שברגע שאני יוצא לבנות אני כבר לא אהיה אותו טעם. אני אתחיל לאמץ לעצמי זהות נוספת. ואני גם ידעתי באותו רגע תחושה פנימית, הקול הזה פה הפנימי שאמר לי שהזהות הזאת לא באה לבד, היא מגיעה עם מחיר, היא באה עם משקל, היא באה עם סטיגמה. והזהות הזאת באמת מלווה אותי עד עצם היום הזה, עד הרגע הזה, אפילו עד השנייה הזאת שעכשיו באה אני עומד מולכם ומדבר. אז נעים מאוד, קוראים לי טל ליפשין, הזהות השנייה שלי יותר ידועה בשם טל החשפן. פעם בא להם ב-58 שאלה זה היה תקופות ש... עכשיו רוצה להגיד עוד משהו, המילה הזאת חשפן, כן? היא כשלעצמה, אני יודע כמובן מניסיון, היא מעוררת כל מיני קונוטציות, דעות קדומות ושיפוטיות, ואני גם אומר את זה מראש, כי הרבה מקומות שאני הולך להרצות בפני אנשים, אני כל הזמן אומר, זאת לא הולכת להיות הרצאה על העולם של בין הסדינים. ממש, זה הולך להיות הרצאה על הצמתים שליוו אותי בחיי, וכל מי שעומד על במה, יש עליו שיפוטיות. כל מי שעומד על במה, הוא חשוף לביקורת, ולא משנה מה אתה עושה על הבמה הזאת. אני יכול להבטיח לכם שזה באמת לא משנה. כי בעקבות השנים, בעקבות סיפור החיים שלי, התחילו לצוץ אצלי הרבה שאלות. השאלות שצפו לי, הם באו בעקבות הרבה חוויות שקרו לי, והרבה תגובות שקיבלתי מאנשים, חלקם תגובות טובות, ויש גם תגובות לא כל כך נעימות. וזה גם כן מחיר שאני אומר שכל מי שעומד מול קהל מול אנשים, זה המבחן. התגובות הלא נעימות, שהקהל פתאום מת, שהקהל לא תורם, פה אתה נמדד, פה הרגע האמת שלך נבחן. ובעקבות השאלות שצפו לי, זה למעשה מה שגרם לי לבנות את ההרצאה הזאת. בעקבות השאלות שצפו לי, לקחתי את הצעד הבא בחיי, והיום אני מתעסק ב-NLP, בדמיון מודרך. מי שמכיר, העבודה שלי זה לייעץ לאנשים להתמודד עם הפחדים הכי גדולים שלהם. זה פחדים שיכולים להיות לעמוד מול קהל, לעמוד מול במה, פחדים מול אמא, מול אבא, מול סטיגמה, מול כל דבר שיש כל אחד, תאמינו לי, יש לו את הפחדים שלו. ואלה שבאמת מנצחים בסוף, זה אלה שעומדים מול הפחד ככה, חשופים. או חשופים באמת. אז זה מה שאני בא לדבר איתכם פה. וגם שמתי לב עוד משהו שקרה לי לאורך השנים. אני בן אדם לאורך השנים, בעקבות המאבקים שהיו לי, מהבית שבאתי ממנו שלא קיבלו אותי, אני כמעט ניתקתי קשר עם ההורים שלי, אני לא מאחל את זה לאף אחד, הייתה פה מלחמה, הפכתי להיות בן אדם פתאום מאוד פתוח באישיות שלי. התחלתי להיות בן אדם שמשתף הכל, משתף את המקומות שהכי כואבים לי, הכי אינטימיים שלי. ולמדתי מזה משהו. למדתי שפתיחות זה התרפיה הכי טובה שלי. למדתי שכמה שאני נפתח, פתאום אנשים התחילו להיפתח גם בפניי. במקומות הכי סודיים שלהם, הכי אינטימיים שלהם, מקומות שהם לא סיפרו לאיש מעולם, מקומות שהם הרגישו מולי, בתור אחד שעבדתי תחת שיפוטיות הרבה פעמים, הם הרגישו פעם ראשונה שלא שופטים אותם על מי שהם. ומי שזה טיפה לא עולה, אנחנו מוזמן גם לצאת החוצה ולא להפריע בבקשה. ואני מבקש לכבד. בסדר? זה יהיה הסכם בינינו, אני אכבד אתכם, תכבדו אותי. לא מקובל, לא חייבים להיות פה. בסדר? תודה. כי זה אנשים שפעם ראשונה בחייהם, לא רק שהרגישו שלא שופטים אותם, פעם ראשונה הם הרגישו שהם לא שופטים את עצמם. וזה הנרשון הכי גרוע שיכול להיות, אני חושב, לבן אדם, שהוא שופט את עצמו על התהליכים שהוא עובר בחיים. אז אני פה לספר לכם ככה, אין לנו הרבה זמן דרך על ההרצאות שלי עם שעה, שעה וחצי, כי יש לנו פה זמן מצומצם, יש לנו הוראות מגבוה, מהנהלה. אני אספר לכם, איך התחיל הסיפור שלי למעשה, השנה הייתה באמת, דיברנו 1995, נכון, אני עומד בבית, בחדר זר, בואו ניקח עוד כמה חודשים אחורה, התגייסתי לצבא, הייתי חימושניק בפרופיל 64, הייתה לי פציעת ספורט, שירדתי בבסיס פתוח, אמרתי מה אני אעשה כל יום, כשאני בא הביתה, נרשמתי לחדר כושר, צריך להעביר את הזמן, הגוף יגיב מהר, התחלתי, כמובן שזה מדרבן, עוד יותר להשקיע, כמו שיש לו קול יפה, הבמה איכשהו קוראת לו, נכון?
יש שם איזה קוד פנימי. וגם אני, כמו כל חייל, עושה תובנות מטבח. כל רעיונות פה, כן? טוב, יום קיץ חם, תורנות מטבח, אבל אני מכיר את המטבחים של הצבא שאין מזגנים פעם, ואני ככה מוריד את החולצה, נשאר עם גופייה, ממשיך לנקות, רדיו ברקע, מנקה סירים, לפתע, ניגש אליי אחד מפקדי המטבח, כזה שדברים את הצעדים מתקרבים, ואני הייתי בטוח, בגלל שהורדתי חולצה ועם גופייה, בא לתת לי על הראש, אני חייל חדש, לא מכיר את הנהלים, הלב שלי שוב, קורא למטה, הוא נעמד מולי. מי פה יודע מה זה אירוע מכונן? מה זה אירוע מכונן? זה אותו אירוע שאפשר לקחת את החיים שלנו, מה שקרה לפני אותו אירוע ואחרי אותו אירוע. ושוב, יש לי פה הרבה הזדהות, וכל מי שעומד על במה רוצה את הפריצה שלו. אני פעם גם הייתי סטנדאפיסט, הופעתי בקאמל קומדי כבר הרבה שנים, ולא היה פעם אחת שעליתי על הבמה, פעם אחת, נשבע לכם, לא הייתה פעם אחת שבאתי לעלות על הבמה להופיע ולא אמרתי, אולי היום בקהל יהיה מגלה כישרונות. לא היה פעם אחת שזה לא עבר לי, גם בהופעות שהתחלתי שזה היה 2-3 דקות, אחרי זה שהופעתי 10 דקות ו20 דקות. לא היה פעם אחת שלא הייתי לבמה, אבל לפני זה הסתכלתי שאולי פה מגלה כישרונות, אולי פה, מפה, יתחיל האירוע המכונן שלי. כי הכי כיף לנו לקרוא את הסיפורי נכון של האחרים, זה, אני הייתי שנייה לפני האירוע המכונן שלי. עכשיו יש קסם לאירוע מכונן, אתם יודעים מה הקסם שלו? אני לא יכול לצפות מכל אירוע פעמים. עוד לא כמעט היה אירוע מכונן אחד, שמישהו ידע שהיום הולך להיות אירוע מכונן שלי, אבל היה משהו אחד ששיתף את כולם, היה משהו שזימנו אותו. משהו פה פנימי שאנחנו משדרים לאנשים שאנחנו עומדים מולם, שמשדר את האמת שלנו. וזה, יפה. וזה מי שגם הטיפ שלי שלכם, שבאים פה עולים ולהופיע, היחידים שבסופו של דבר מצליחים, זה אלה שלא רואים באמת בעיניים. ושוב, זה לא משנה מה המקצוע. ולעלות פה כל במה, שיבוא ובסוף הוא מגיע. חבר'ה, אני מכיר הרבה אנשים שהצליחו ובסוף זה מגיע. וביום הכי קשה, והמבחן הוא בקהל שהקהל לא זורם איתכם ושהקהל קשה. ואני עומד ככה, שוטף כלים, ועוד שנייה קורה אירוע מכונן של חייל, הוא נעמד מולי. הוא אומר לי, חייל, אתה יודע, אני עובד מדי פעם בערב נשים, במועדון הבורסה. פעם בשבוע יש שם ערב לנשים בלבד, עולה שם חשפן, מאוד מתאים לך. אמר והלך. מכירו את זה בסרטים שפתאום יש איזה פריז של